לפני שמתחתן, הרב זיווג, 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 הרב ברכה לזיווג, אחרי שמתחתן, הרב גירושין, גירושין. תגיד, אתה מדרוב, הכל בסדר איתך? מה זה? מה זה גירושין? זה שכל? תשב, תדבר, תלבן, תפתור, תגיע להסכמה, תגיע להבנה, תגיע לוויתור. כן, זו המילה הכי מפחידה. למה מתגרשים? כי אף אחד לא מבטר. אמר רב שלמה זלמן אויר בחלב השלום, זאת אומרת, כל ישראל אמר, טובים השניים מן האחד. אמר הרב, תראו איזה יופי, מה הפשט טובים השניים מן האחד? פשט פשוט, טובים שניים מן האחד. אמר רב שלמה זלמן אויר בחלב השלום, תשמע, אם אתה רואה שטובים השניים, אתה רואה ששניים הם מצליחים, תדע לך מן האחד, יש פה אחד שמבטר. מעוגל אותו אחד שיודע לוותר, הטובים השניים. אנשים לא אוהבים לוותר. פעם מישהו בא לרב שח, אמר לו, הרב, תברך אותי לשלום בית. אמר לו, ברכה לשלום בית? אין ברכה לשלום בית. תוותר, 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 לך. פעם מישהו בא לרב שח, אמר לו, הרב, אמר לו, מה? אמר לו, אשתי לא עושה, לא שוטף את הבית, לא עושה כלים. הרב, חושב שיגיד לרב, אתה תגרש ממנה. מה אני אעשה? אמר לו, אז תעשה כלים, תשטוף את הבית. שמעתם? אתה מבלבל את המוח. שזה מתגרשי, שוגע. תזור, שים יד, מה זה כל דבר פותרים בגירושית, בכללות, במכות. תגיד לי, אתה משוגע? אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים, רבותיי, לא להאמין. הריות, אני אומר לכם כאלה, אני לא צוחק איתכם. תקופה של גירושין, אני אומר לכם, בזמן האחרון זה גם קרה לי. זה לא להאמין, אתה רואה, בן אדם מצטמק, נהיה כזה כחוש, רזה, עצוב. הזדקן בשנים, מה אתה עושה, מה אתה עושה, מה אתה עושה. אני לא אומר, יש פעמים שאין ברירה, וזה גם עם הסכמה עם רב, בסדר. אבל מה זה, זה פתרון כל דבר, גירושי, גירושי. יש נשים, הרב, אני מגרשת ממנו. אמרתי לו, גברת, את אוהבת את בעלך? כן, אהבתי אותו, אבל זה לא מה שהיה. אז תגיד לי, מה קרה? הוא עושה ככה וככה, אז אני רוצה להעיף אותו. תגידי לי, והבן שלך, אם יעשה משהו שלא מצליח לך, תעיף אותו מהבית? לא, זה הבן שלי. זה הבעל שלך. עשי מת, יהיה כבס, מה אין תשובה, בלבולי מוח. אם זה בעלך, קבלי אותו גם דרוב. מה יש? לפעמים הוא שוגע. גם את למד בסדר 100% כל הזמן. גם את עושה טעויות. כמו שאת מצפה שהם חלו לך ויעבירו. ונגיע להבנות, גם את תנסי להבין אותו, ואתה תבין אותה, והכל יהיה בסדר. אבל כל אחד עושה עיקוב ודין את ההר, וכל אחד אומר, אתה באמא שלי, בסבתא שלי, בעיניים שלו, בגרביים שלו, די.